בחודשים האחרונים הרגשתי תחושת מיצוי. הרגשתי שאני כבר פחות יכול לתת את 100%. ואני יודע שבמדינת ישראל לא רגילים שאנשים או שהמנהיגים שלהם מסתכלים לעצמם במראה ביני מול עצמי ואומרים, רגע, אם אתה לא יכול לתת את 100%, אז תהיה מספיק הגון עם הציבור שלך ותדע גם לפרוש בזמן. אם הייתם יודעים כמה זמן הם רוצים שאני אעזוב את התפקיד. חברים, תודה רבה לכם.